השבוע ביום שישי מנסים לתת איזשהו מבט על התקשורת הישראלית ואיך היא סיקרה אירועים שונים שקרו כאן במדינה, ויש לא מעט כאלה כידוע. אורן רפאל, שלום לך. שלום, בוקר טוב. אז אנחנו מנסים השבוע לזכור שוב כמה אירועים שהיו, אז בוא נראה מה הבאת לנו היום. ראשית, מי שאתמול ניגש לדוכני העיתונים, נפגש בעיתון ישראל היום. כך נראה העיתון, נראה אותו לצופים. ידיעות אחרונות. רגיל, אבל למעשה זה לא עמוד שער אמיתי, עמוד השער הוא אחר. מדובר למעשה במודעה פרסומית, עם תחזית אימים די מפחידה. היא פותחת בכותרת, מספר ההרוגים בישראל הגיע ל-15,000. זה הסתמך על דברי ראש המל"ל לשעבר, אייל חולתה. כותבים כפי שצוטט בסוכנות ידיעות בלומברג. בנוסף, עוד כותרת מפחידה בתחתית השער, השער הפרסומי, כן? מינימום 72 שעות ללא חשמל. צריך להגיד, דבר ראשון, זה סוג של פרקטיקה פרסומית לפעמים, לעשות שער דומה, זאת אומרת, לעתים מי שיעבור ברחוב יראה את השער, יחשוב שמדובר בעצם בשער מטעם ידיעות אחרונות ולא ככי. כתוב אומנם את המילה מודעה, אבל השער נראה רגיל לחלוטין, ידיעות, כלומר, ממש אותה מסגרת, אותה תבנית. ראשית, היה מי שטען שמדובר בסוג של לוחמה פסיכולוגית כנגד אזרחי ישראל, ובצדק, זאת אומרת, זה כותרות מאוד מרתיעות, אנחנו יודעים שהחזית הצפונית לפתחנו, ודבר נוסף, לגבי הדברים עצמם, הם נשענים, בעיקר הכותרת שם, על כמות ההרוגים הגדולה, נשענת על דבריו של יושב ראש המל"ל לשעבר, דוקטור חולתה, אייל חולתה. הוא התראיין אתמול לעקיבא נוביק ורינה מצליח, והוא אמר את הדברים הבאים בעניין הכותרת. הוא אמר, זה לא מה שאני אמרתי. התראיינתי לבלומברג, כפי שאגב ציינו בכותרת, בתחילת המלחמה, והתייחסתי לתרחיש של אירוע בהפתעה בצפון, כמו ה-7 באוקטובר. זה היה נכון אז, אל מול המוכנות של צה"ל ב-7 באוקטובר. ממה שאני מתרשם כיום, כן, הוא אומר, המוכנות של צה"ל בהגנה הפיזית על גבול הצפון היא הרבה יותר חזקה והרמטית. אני לא חושב שהנזק בעורף ישראלי יהיה משהו שאפילו קרוב למספרים האלו. ולסיום, משתמשים בשם שלי כדי לזרוע פאניקה בציבור באופן שאינו נכון. וואו. זה הדברים של אותו אדם שבשמו צוטטה הכותרת הראשית שראינו אתמול בידיעות. שוב, הטענה היא כמובן היא לא מול העיתון עצמו, זו שאלה באמת ערכית, האם לפרסם פרסום כזה או לא, אבל צריך להבין שגם הנתון הזה הוא לא רלוונטי. שאלה שאפשר לשאול גם את העיתון, כי אנחנו יודעים שיש גבול. יש מודעות שהם לא היו מוכנים לפרסם, שאלה איפה עובר הגבול. שאלה איפה בדיוק עובר הגבול. מה עוד שיש מי שיטען שבצדק, שחיזבאללה היה מאוד שמח לראות כאלה פרסומים בעיתון הנפוץ ביותר במדינה, עשינו לו במידה מסוימת. לצערנו, כן. מה עוד היה השבוע? אנחנו כבר תקופה מסקרים את הקרבות בחדשות 13 כנגד המינוי של המנכ"לית החדשה, יוליה שמאלוב-ברקוביץ'. אתמול הגיעו, אפשר אולי לומר, סוג של שיאים חדשים, הקרבות החלו מהבוקר. מי שסיקר את הקרבות הללו היה העיתונאי רן בוקר, שצייץ ברשת X בטוויטר לשעבר. זה התחיל בבוקר, אני אתחיל לפני שנראה את הציוץ הראשון שלו, נזכיר את תקציר הפרקים הקודמים. כן. בשבוע שעבר, ממש לפני כשבוע, ביום חמישי, הוגשה עתירה לבג"ץ. בג"ץ נתן למעשה 14 יום לרשות השנייה ולחדשות 13 להגיב לטענות, יש להם עד 4 ביולי. אתמול בבוקר, ציוץ ראשון של רן בוקר, והוא כותב כך בעצם בציוץ שלו, בהנהלת רשת העבירו מסר בשיחות סגורות בתגובה למאבק עובדי חדשות 13 במינוי יוליה שמאלוב-ברקוביץ', מי שיש לו בעיה יכול ללכת הביתה. מדובר כמובן במסר הרבה יותר ארוך, אבל הסיכום שלו מסר מאוד חד, כלומר הם לא מתפשרים, הם לא מוכנים לוותר, והם מתכוונים להשאיר אותה על כנה. זאת אומרת, היא המנכ"לית, take it or leave it. ממש ככה. החבר'ה של חדשות 13 כמובן לא אמרו נואש ולא שתקו על כך. יותר מאוחר, ציוץ נוסף של רן בוקר. בציוץ הזה מסתבר היה למעשה סוג של מתקפה של הכתב מתן חודורוב, על מינוי חדש של המנכ"לית. היא מינתה כדוברת חדשות 13 את לבנת נזרי. בציוץ שלו, הציוץ השני של רן בוקר, הוא כותב שבעצם היא פתחה קבוצת דוברות והסברה. מתן חודורוב, יושב ראש ועד העובדים, אגב, הוא לא סתם כתב, זה התפקיד שלו, יושב ראש ועד העובדים, נכנס אליה ותקף. הדוברת החדשה השיבה לו וסגרה את האפשרות לשליחת הודעות, כשכל זה לעיני עיתונאים שמסקרים את הערוץ. זאת אומרת, ממש סוג של מעלים הילוך. למי שמתעניין מה מתן חודורוב כתב שם, אז בקצרה הוא כתב שלום לכל משתתפי הקבוצה. עוד לפני שנחטפה הודעה ראשונה בקבוצה הזאת שפתחו, קיבלתם אייטם, לאן הולך הכסף של הערוץ, שנמצא בקשיים ובקיצוצים, שכירת אשת יח"צ חדשה למנכ"לית הבלתי קשירה וכו' וכו'. לבנת עונה לו,
מתן שלום, אנחנו כדמויות מעריכים אחד את השני, וככה זה יימשך. הקבוצה נועדה להפצה בלבד, ואין לי בעיה שתרשמו בינתיים, אבל היא תיסגר רק להפצה, אין יותר אפשרות לשלוח שם הודעות. האם אתם חושבים שזה יסתיים? לא. ציוץ נוסף של רן בוקר שמלווה את הקרבות הנועזים בחדשות 13, וכך הוא כותב, הילה קורח ואודי סגל, מגישי מהדורת חדשות 13 בהצהרה משותפת נגד מינויה של יוליה שמאלוב-ברקוביץ' לתפקיד המנכ"לית, הם כותבים ניסיון השתלטות פוליטית על מערכת החדשות, אנחנו לא הולכים, אנחנו נשארים, עוד לא מאוחר לתקן, זה חלק מתוך הודעה הרבה יותר ארוכה, אבל התמצות שלה שהם לא מתכוונים לוותר, הם נשארים במאבק שלהם כנגד המנכ"לית. יהיו פרקים נוספים בסאגה, אנחנו נסקר גם אותם. ממש, ממש כך, מעניין שם מאוד. כן, העניין הבא. נעבור לנושא הבא. במהלך השבוע, התאגיד, למי שלא יודע, הוא מעלה חלקים מן הכתבות בחדשות שלו ודברים נוספים לדף הבית שלו ביוטיוב. אחד הדברים שהוא העלה, לדוגמה, היה סיקור שלו על הפגנות על חרדים, ומצד שני על עימותים והפגנות של השמאל של מפגיני כוח קפלן. השבוע זה היה על מפגיני השמאל, ותחת למעשה מסגור מסוים, הכותרת הייתה כזו, אלימות המשטרתית מסלימה, כתבת חדשות 12 נדחפה בכוח, כמובן שאנחנו לא בעד אלימות מצד שוטרים, לא כנגד עיתונאים, אבל מדובר בהפגנה לא פשוטה, אנחנו עוד נראה חלקים ממנה, היא כוללת חסימת צירים, כבישים, מדורות, לא משהו פשוט. איך מסגרו את זה בתוך האתר עצמו ביוטיוב? כאן חדשות, עימותים במחאה נגד הממשלה שמתרחבת בשבועות האחרונים לעשרות מוקדים ברחבי הארץ. פה מדברים על אלימות משטרתית נגד מפגינים, שוטר תועד מצליף וכו', אבל אין אזכור בעצם של אלימות ההפגנה. למפגינים עצמם. זאת אומרת, זה לא מדובר באיזה קבוצת שוליים שמפגינה בשקט, אלא מדובר בעימותים אלימים מאוד. בואו נראה קטע קצר, אם יש לנו מאותה כתבה על הפגנות כוח קפלן. הנה. לאחר העצרת צעדו מאות אל מצודת זאב בתל אביב, מדורות הובערו ונרשמו עימותים עם המשטרה. אתם מפרים את הסדר בצורה בוטה, מדליקים מדורות, מסכנים את האנשים, מסכנים את עצמכם, חוסמים צירים, הכל עשיתם, הכל. מבקש מכולם להתפזר מפה. אוקיי, אז מה ראינו בעצם בסרטון על איזה הפגנות סוקרו? אנחנו רואים מדורות, רואים חסימות צירים, במשטרה צועקים להם, כורזים להם להתפזר. כל זה מוסגר תחת אלימות משטרתית. בואו נראה הפגנה של הציבור החרדי שהייתה בחודש מרץ, כיצד היא נראתה וכיצד היא מוסגרה על ידי התאגיד. ברקע הדיונים בבג"ץ ובמערכת הפוליטית על חוק הגיוס הפגינו היום חרדים קיצוניים בבני ברק. אוקיי, אנחנו רואים עימותים, אגב, ללא מדורות. אפשר לומר, במידה מסוימת אולי יש מי שאיתן יותר רגועים ממה שראינו מטעם כוח קפלן. כיצד זה מוסגר מטעם התאגיד? זה מוסגר כך. כותרת, ציטוט, שתהיה פה מלחמה, לאחר הקריאות לגיוס חרדים לצה"ל, הפגנות וחסימות בכביש 4. נזכיר שקודם לא ראינו ציטוט, אם מישהו חושב שלא היה ציטוטים מתלהמים שניתן לקחת בכוח קפלן, הוא טועה, אנחנו ראינו לאורך השבוע גם כאן בערוץ קריאות לא פשוטות בכלל בהפגנות. שום ציטוט, סיקור כנגד המשטרה. אולי יכתבו על אלימות השוטרים. מה נכתב בכתבה, כפי שעלתה בדף היוטיוב של התאגיד, נכתב כך, במחאה על הקריאות לגייס בני ישיבות לצה"ל, במקום התפתחו עימותים בין שוטרים למפגינים, וכמה מהם נעצרו. אין אלימות שוטרים, יש עימותים. כן. אין סיקור אינפורמטיבי וציטוט מתלהם של החרדים. לא ראינו זאת בהפגנות כוח קפלן. רצה הגורל, ואתמול בערב היו הפגנות, גם של החרדים וגם של כוח קפלן, וניתן היה לראות איך הם מסגירים, באמת מאוד מעניין, כיצד כלי התקשורת בישראל מסגרו את ההפגנות הללו. נתחיל עם סיקור של ynet. ynet בדף הפייסבוק שלו העלה פוסט, והוא כותב, לכלא, לא לצבא. מתחילים בציטוט של החרדים. כביש 4 נחסם בהפגנת חרדים מזרם קיצוני בפלג הירושלמי, עימותים במשטרה וקריאות נאצים, נמות ולא נתגייס, רואים תמונה של מאבק עם השוטרים. מצד שני, במבזקים של ynet עלה גם אזכור, היה סיקור של הפגנות כוח קפלן,
שם מציינים למעשה את כמות המפגינים ברחוב עזה בירושלים, מדורה הודלקה על הכביש. אזכור אינפורמטיבי, אנחנו לא רואים בכלל ציטוט כלשהו, והיו ציטוטים. שים לב לבחירה, המדורה הודלקה. המדורה הודלקה. לא ידוע מי הדליק אותה. הודלקה מדורה. היא הודלקה. אתה יודע, מדורות מודלקות. ככה סתם הודלקה מדורה. בדיוק. ואז גם לא כתוב, שימו לב, בני אדם מפגינים, משתדלים מאוד לא לשייך אותם כמובן למחנה מסוים, מדובר בכמות המפגינים נגד הממשלה, קוראים לשחרור החטופים מול ביתו של ראש הממשלה ברחוב עזה, המשטרה קיפתה באמצעות מטף מדורה שהודלקה על הכביש, אך המפגינים הדליקו אותה מחדש לאחר מכן, ממש תיאור אינפורמטיבי, ציטוט מתלהם כלשהו, לא, אבל בדף הפייסבוק שלהם ציטוטים קשים כנגד החרדים. מעניין. מעניין לראות איך הציבור החרדי מסקר את עצמו, אז באתר בחדרי חרדים סקרו את ההפגנה, והם כותבים בעצם, בשל פסיקת בג"ץ, פלג הרצ"פניקים במחאה סוערת בבני ברק, 30 עצורים, הם מתארים למעשה מה היה, הם מתארים שהפלג הזה חוסם ביום חמישי עמוס את כביש 4, מי שמתעניין מה מדובר, הפלג הזה, אז צריך לומר כך, הפלג הירושלמי הוא נחשב פלג קיצוני בציבור החרדי, בתוך הפלג הזה יש עוד פלג, כלומר הפלג הקיצוני של הפלג הקיצוני הוא זה שמפגין, אני חייב לומר שאני עוקב אחרי אתרי החדשות, למעשה רק הציבור החרדי, רק באתרים שלו מציינים את העובדה הזו, עכשיו מסתפקים בפלג הירושלמי. זה נכון, אבל מדובר בפלג מתוכו. כן. מה קורה, איך סיקר את ההפגנות אתמול, שט הכתבים של N12, של ערוץ 12, שט הכתבים? אור רביד סיקר תחילה העלה סיקור של הפגנת החרדים, כבר למעלה משעתיים כביש 4 חסום סמוך לגשר קוקה קולה, כוחות משטרה ממרחב דן במקום, אולם נמנעים מפינוי הציר. המפגינים רוקדים במעגלים, זה נשמע אפילו ניזם, המפגינים רוקדים, המשטרה לא מפנה, כלומר, זה תיאור של הפגנת חרדים שכוחות המשטרה כביכול לא מפנים. יותר מאוחר, שט הכתבים העלה סיקור של ענבר טווייזר על הפגנות כוח קפלן בירושלים. המפגינים בירושלים הקימו מיצג עם הכיתוב אין בית מחדל נתניהו. מה עם המשטרה? היא מפנה? היא לא? אין דיסקור? לא מעניין. הקימו מיצג, אני רואה מדורה, זה המיצג, מיצג מדורה באמצע הכביש חוסמים. זה נשמע כזה כמו תיאור מוזיאוני. אנחנו מדברים על אותו אתר N12 שאלה בהמשך. לקראת סיום, כן. לקראת סיום נזכור, קצה המזלג, תגובות בכלי התקשורת על הרעיון שהיה כאן של ראש הממשלה נתניהו בערוץ 14. יכול לומר שמה שאני רואה זה ממש טעימה, בכלי התקשורת לא אהבו וכל אחד יצא עם ידיעה כזו או אחרת. אבל מה שצאת את העין היה לדוגמה סיקור של העין השביעית. העין השביעית הוא לא כלי תקשורת רגיל, זה לא עיתונאים, מדובר למעשה בארגון. זאת אומרת, לא עיתונאים רגילים, מדובר בארגון שהוא אמור לעשות בקרה, הוא מבקר את התקשורת הישראלית, כיצד הוא למעשה, הוא הזכר את האירוע, את הרעיון של ראש הממשלה נתניהו, הוא כותב, נתניהו חשף בערוץ 14 כי הוא שותף להפצת המסרים הקיצוניים ביותר של מכונת הרעל. ראש הממשלה הגיע לרעיון, במרכאות, בעיצומה של מלחמה במטרה מרכזית אחת. מה המטרה? אליבא דשיטתם, להסית נגד הציבור הישראלי המתנגד לו להתכונן לבחירות. ונתניהו והמראיין, במרכאות ינון מגל, פעלו יחד כמכונה משומנת, כשהמראיין מספק לפתרונו מרחב הכחשה ומגהץ דף המסרים ימין. מי שקורא את זה חושב, אנחנו מדברים עוד פעם, זה גם לא עיתונאי, זה ארגון שאמור להוות סוג של בקרה על עולם התקשורת, וזה מה שהוא כותב. קריקטורה, אגב, עלתה לדוגמה בעיתון מעריב, שם רואים כביכול שינון מגל לא נותן לפיל גדול, לפיל בחדר, שעליו יש את המילה אחריות, בעוד ראש הממשלה נכנס, כביכול אין אחריות ברעיון. אני הייתי מציע לצופים בבית, הרעיון נחתך ועלה לרשת, מאוד מעניין, הוא התייחס לנושא הזה, גם שאלו אותו על אחדות בעם, הוא סיפר שהוא היה בטקס על אלטלנה, אנחנו זוכרים שזה כמעט פרצה מלחמת אחים, והוא אמר שהוא חזר על דבריו של מנחם בגין, לא עוד למלחמת אחים, הוא חזר על הדברים האלו, זה היה המסר שלו, מי שימצא כל קשר בין המסר הזה שקורה באמת לשותפות, אני רוצה להזכיר דבר נוסף גם שהתחיל בכלל, אבל מחאו לו כפיים, הוא אמר, מחיאות הכפיים הם לא לי, הם לעם ישראל, הם לשבויים, הם לחטופים, רואים שהמסר שלו היה לא לקחת קרדיט לעצמו, הוא רוצה לבוא באמת במסר של אחדות, לא למלחמת אחים, וכך הוא מסוכר, ובכל זה באמת רק טעימה קטנה. כן, טעימה קטנה מתוך הדברים. אורן רפאל, עם מבט לתקשורת הישראלית, תמיד מעניין, תמשיך לבוא, תודה. תודה רבה לך.